What the fuck? וואלה, אתה מאמין לזה? מה זה, מה זה הדבר הזה? אבל זה יורד למטה. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! רוד, בלן! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יובה נברות! ראית את זה? תראה, שם עוד. הנה, תראה, תראי שם! מה זה? אמא, לדור, אמא. ג'ודאיזם, מה זה? זה סמלים. יואו! זה לא אמיתי. פיזדיה. מה זה? ראית את זה?